הגמרא אומרת, ואמר רב, אין אדם נחשד בדבר אלא אם הוא עשה אותו. אם הוא עשה אותו, לכן הוא נחשד בו. זאת אומרת, אם עכשיו מדברים עליך שעשית משהו מסוים, לפי הגמרא פה, אין אדם נחשד, אם חושדים בך, אם מדברים עליך, לפי הגמרא, אין ידברו עליך, אלא אם עשית את זה. לא סתם מדברים, בשפה שלנו אין אשן, בלי אש. יעני, אם דיברו עליך, עשית את זה. ככה אומרת הגמרא. עכשיו אמרו עליך אתמול שגנבת, וכולם אומרים, אתמול הוא היה הגנב. אומרת הגמרא, פשיטא, תבינו, אם כולם טוענים שהוא הגנב, אין אשן בלי אש. אם האצבעות עליו, סימן שהוא גנב. ממשיכה הגמרא ואומרת, ואם לא עשה, יש עוד אופציה, שהוא לא עשה. אם לא עשה, כולו עשה מקצתו. אם הוא לא היה הגנב אתמול, הוא לא היה זה שגונב ראשי. הוא נתן אינפורמציה. הוא שמר שאם יבוא איזה מלשין. הוא עמד בפתח של הרחוב כדי להתקן את הגנב הראשי, שלא נכנס לפה איזה סיור, איזה רכב סיור. אומרת הגמרא, טוב, אם הוציאו עליו שמועה, סימן שאין אשן בלי אש. אבל אם באמת הוא לא עשה, ולא הוא זה שעשה, אומרת הגמרא, אם הוציאו עליו שמועה, אז בסדר, הוא לא עשה. אבל הוא היה שותף במעשה. היה לו חלק, היה לו מקצתו. היה לו קצת שותפות בזה, לכן דיברו עליו. אומרת הגמרא, ואם לא עשה מקצתו, ירער בליבו לעשותו. אומרת הגמרא, תקשיבו, לא משנה על מי שמעתם שמועה. שמעתם שמועה על בן אדם. ההיא בגדה, ההוא בגד, ההוא גנב, ההוא רמאי, ההוא הקצ... לא יודע מה שמעתם. אומרת הגמרא, השמועה באה בעקבות שהיה שם משהו שהוא עשה. ואם הוא לא עשה, הוא עשה קצת. היה שותף. אבל אם הוא לא היה שותף ולא עשה, אומרת הגמרא, ערער בליבו לעשותו. אם אומרים עליך שעשית ולא עשית, אפילו לא קצת לא עשית, היה לך ערעור בלב לעשות את העבירה הזאת. לכן דיברו עליך שעשית את העבירה. אבל ממשיכה הגמרא ואומרת, ואם לא ירער בליבו לעשותו, ראה אחרים שעשו ושמח. ופה אומרת הגמרא, הרבה שמועות הם בעקבות המשפט הזה. עכשיו חבר ראה חבר עובר עבירה. ראה חבר אומר לחבר שלו, שמע, אני אם אשתי יתקשר אליך כפר עליך, תגיד לה שאני איתך. ואיפה אתה הולך? אני הולך ל... כפרה עליך. כפרה על אמא שלך, כפרה. למה אתה מפגד? אתה רוצה להוציא עוד אמא? הוא אמרת, מה? אם היא מתקשרת, אני איתך. אז איפה אתה הולך? אתה יודע. זה כפרה עליך, זה שמועה טובה. ואז הוא אומר לו, להי. הוא אומר לו, כן, תהנה, כפרה. אומרת הגמרא, ראית את החבר שלך הולך לעבירה ואתה נהנה? אתה שמח בלב שהוא הולך לעבור עבירה? דע לך שידברו עליך כמו שידברו עליו. אתה שמח בשבילו. מה שמח בשבילו? מה זה גבר, הולך לעבור עבירה, אתה שמח בשבילו? הבן אדם הולך לחתור ואתה שמח, אומר הקדוש ברוך הוא, על זה שאתה שמח שהוא הולך לחתור, ידברו עליך שכאילו אתה חטאת. כן. אומרת הגמרא, אם אדם ראה מישהו עובר עבירה והוא שמח בעבירה שהוא עובר, מחר עתידים לדבר עליו שהוא עבר את העבירה שחבר שלו עבר שהוא שמח בה. אז מה היה לנו? על מי מוצאים שמועה? על אדם שעשה. ואם לא עשה, אז למה יש שמועה? כי הוא היה שותף למה שאומרים שהוא עשה. ואם הוא לא היה שותף למה שאומרים שהוא עשה, אז למה יש עליו שמועה? כי מה? כי הוא עירר. ואם הוא גם לא עירר על העבירה, אז למה ממציאים עליו שמועה? כי הוא שמח במה? בחבר שהוא ראה שהוא עושה.
אומרת הגמרא, וגם אם לא זה, אם לא כל אלה, לא עשה, לא שמח, לא עירר, לא היה שותף, לא עשה באמת, אז למה ממציאים עליו שמועה? אומרת הגמרא, ויקנאו למשה במחנה. אם הוא לא עשה, אם אין הוכחה שהוא עשה, אם הוא לא היה שותף, כי לא נעשה שום מעשה, אם הוא לא עירר בליבו, כי אתה לא יודע מה יש, כך אומר המהרש"א, בליבו של חברך, ואם הוא גם לעולם לא ראה אותך עובר עבירה, ואתה מכיר אותו שהוא לא שמח בעבירות של אחר, אתה מכיר אותו שאם הוא רואה מישהו עובר עבירה, הוא מתקן אותו, הוא מסביר לו. הוא לא אחד ששמח שהוא רואה אנשים עוברי עבירה. הוא לא מבסוט מזה. אומרת הגמרא, אז למה יצא עליו שמועה? שמועת משה רבנו. שעל משה רבנו אמרו שהיה לוקח תרומות לכיסו. על משה רבנו אמרו שהיה מדבר עם נשים ומציל אותם, ומרפא את נפשם, מדבר אל ליבם, עושה להם שלום בית. מה היו אומרים על משה? שהייתה יוצאת אישה מהאוהל, היו אומרים, ואפילו אשת איש באוהל זה? אפילו עם אשת איש הולך משה רבנו? מה, לא מסתפק ברווקה שבאה לבקש עזרה או איזה ברכה לזיווג? אפילו עם אישה נשואה שנכנסה לבקש שלום בית הוא לא מתבייש? אומרת הגמרא, המציאו עליך שמועה, ואתה יודע לא עשית, אתה יודע לא עיררת, לא היית שותף וגם לא שמחת באחר שעשה את אותה עבירה שאומרים עליך. אז למה מדברים עליך? אומרת הגמרא, כי מקנים בך. אומרת הגמרא, כי מקנים בגדולה שלך, בקרבה שלך, בגדולה שאתה נמצא בה. עכשיו אני יש לי שאלה אליכם. אף אחד פה לא מבסוט שמדברים עליו סתם. אף אחד פה לא נהנה מזה שממציאים עליו המצאות וסיפורים סתם. אף אחד לא נהנה מזה שמשקרים. אני תמיד אומר, עם אמת אפשר להתמודד. שאומרים עליך משהו וזה אמיתי, אפשר להתמודד. אפשר להגיד כן, הייתי, נפלתי, מבקש סליחה. עם האמת של פגמתי, אני בן אדם, לא, אני בשר ודם, אני מבקש סליחה. עם האמת של אחד שנתפס אתמול גונב, הוא יכול לבוא להגיד, שמע, אין ילדים שלי לאוכל, הילדים שלי רעבים. אני, הייתה לי תקופה קשה, אז נכנסתי למכולת, אני מודה, גנבתי שתי שקיות של שוקו, מודה. אבל זה אמת, הוא בא, הוא מצטער, הוא מתוודא, הוא מתחרט עליה. הוא אומר, אני הייתי שם, מודה. למה? עם האמת אפשר להתמודד. אומרת הגמרא, עם שקר אי אפשר להתמודד. שמשקרים עליך, אתה לא יכול להוכיח שזה לא נכון. אתה לא יכול להביא את ההוכחה, לא הייתי, לא עשיתי, זה לא נכון. וגם מה שראית, זה לא מה שנכון, זה לא מה שהבנת. זה אתה הבנת. אומרת הגמרא, הוציאו עליך שמועה. והיא לא נכונה, ופירקו אותך, הלא עוול בידך, ודיברו עליך, ושפכו את דמך, ואתה יודע שאתה נקי וטהור, זה כי שונאים אותך, כי מקנאים בך. וזה נקרא שמועת משה רבנו. מה זכה משה שדיברו על זה, אומרת הגמרא, תשמע. אמר רבי יוסי, יהיה חלקי מי שחושדין אותו, בדבר ואין בו. אומר רבי יוסי בגמרא, הלוואי יהיה החלק שלי עם מי שחושדים אותו והוא לא עשה כלום. למה? אומרת הגמרא, איזה אותיות זה חשד? אותיות חדש. מי שחושדים בו והוא לא עשה כלום, אומר הקדוש ברוך הוא, מבחינתי הוא בריאה חדשה. אם הוא חושדים אותו והוא נקי והוא טהור ולא עשה כלום, מבחינתי אני נותן אותו, חיים חדשים נותן לו. אם היה צריך למות, להיפטר, נגזר עליו 36, ועכשיו חושדים אותו ומפרקים אותו ועושים לו לינצ'ים על כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו על החשד שחושדים בו והוא טהור, אני נותן לו אותיות חשד, נותן לו חיים חדשים. אני מחיה אותו, אני מחדש אותו, ואני גם עתיד להגדיל אותו. למה? כי השמועה שהייתה עליו זה שמועה של שנאה וקינה. ואם מקנים בו ושונאים אותו ורודפים אחריו, הקדוש ברוך הוא עם מי נמצא? עם מי? עם הרודף או עם הנרדף? תראו אין יעקב על הגמרא מה אומר שם, שאפילו רשע גמור, גמור, רודפים אחריו, אומר הקדוש ברוך הוא, על זה שרודפים אותו, אני איתו.